תודה שחזרתם אלינו, ושלום רב למירב אחדות ולימור קרן. אתם הבעלים של חברת ליבה, חברת בוטיק בתחום ההשמה בהייטק. דיברנו הרבה על רעיונות, ואנחנו גם דיברנו על זה שיש רעיונות שמכוונים לדרגים שונים במקום העבודה, ויש לנו גם רעיונות שמכוונות, או שאנחנו נמצא את אצלנו מתראיינים גם במקומות שונים במקום העבודה. מקום אחד שמקום חשוב זה מי שעושה כמובן במשאבי אנוש, הם ידברו איתנו. מה מיוחד לרעיון שהוא נעשה במחלקת משאבי אנוש בחברה? אז ראשית אולי נסביר מה זה באמת רעיון במחלקת משאבי אנוש. זה רעיון אישיותי, שמי שעושה אותו זה בדרך כלל גורם מקצועי, שהמטרה היא לעלות על מיומנויות ויכולות בין אישיות של המועמד, על מנת למצוא התאמה לתפקיד הרלוונטי. כשההתייחסות היא באמת התייחסות לפרופיל האישיותי, ולא לידע ולניסיון הטכנולוגי שהמועמד מביא איתו. מאז ומתמיד היה מקום נרחב ומשקל גבוה לנושא של רעיון אישיותי, אבל בשנים האחרונות יש לזה משקל רב יותר ומשמעות רבה יותר. אנחנו נתקלים ביותר ויותר מועמדים מתחום ההייטק, שמתראיינים 3 ו4 רעיונות מקצועיים טכנולוגיים, מגיעים לשלב של רעיון משאבי אנוש, רעיון 5, לפעמים רעיון 6. ושם נופלים. ושם הם נופלים. בעצם מה שאת אומרת לנו, אם נבהיר את זה, תדע לך שאתה הולך לשם, אל תתחיל לדקלם את הידע המקצועי שלך, כי מחפשים אצלך ברעיון הזה בכלל משהו אחר. נכון. אבל אתה צריך לחשוב על זה, אולי אתה לא מתאים, זה סיפור לחוד, אז לא נורא, תחפש במקום אחר, אבל בעיקרון, ברעיון הזה מחפשים את האישיות, לא מי אתה, אלא מה אתה. נכון. מה אתה, וגם חשוב מאוד לבוא לרעיון הזה עם פתיחות. המון מועמדים מעולם ההייטק מגיעים עם איזושהי תחושה שאם יש לי את הידע הטכנולוגי ויש לי את ההשכלה המאוד מתאימה, אז בכל השאר, אל תטרידו אותי. אני עובר אותו ככה, ולא ככה. זאת אומרת, ברגע שמועמד הופך להיות מאוד רלוונטי לחברה, אחרי שהוא עבר את הרעיונות המקצועיים, כמו שמירב אמרה, והוא מגיע לשלב של HR, של רעיון אישיותי, יושבת בחברה איזושהי ישיבה, עושים בחברה איזושהי ישיבה קטנה, ודנים במועמד. עם אותה פונקציה שראיינה אותו בפן האישיותי, והחליטה שהוא ממש לא מתאים לתרבות הארגונית, לצוות שהוא אמור להשתייך אליו. הוא לא יכול לנהל את האנשים שהוא אמור היה לנהל, כי אתה יודע, יהיה איזשהו דיסוננס, תהיה איזושהי בעיה, הוא פשוט לא ימשיך הלאה. אז רק שנבין את הפרופורציות, חשוב להיות איש מקצוע, חשוב להיות טוב במה שמחפשים, אבל חשובה גם האישיות. את יודעת, בקורס טייס היו אומרים, תהיה טייס טוב, הכל יהיה בסדר, וגם שם זה לא נכון. כי מסתבר שהמעביד, או במקרה של קורס טייס, אנחנו מסתכלים לטווח מאוד מאוד ארוך, ואנשים שיש להם פוטנציאל אישיותי, יש להם סיכויים גם להתפתח, להתקדם, ללמוד. ואנשים אחרים שבשלב הזה, שאין להם את האישיות, אבל בשלב הנמוך, הם מתחילים טוב, הסיכוי שהם ייתקעו ויבלמו. עכשיו, דע לך, אנחנו אומרים את זה לכל אחד מועמדים, אתה הולך למחלקת משאבי אנוש, מחפשים את האישיות שלך. יש לנו איזה טיפ בשבילו בעניין הזה? כן. קודם כל, לא לנסות להיות מישהו שאתה לא. תגיע, תהיה אתה, אל תנסה לנחש מה המראיין מצפה ממך להיות. זה דבר אחד. הדבר השני הוא לשתף פעולה. לנסות לענות כמה שיותר על שאלות שנשאלות. כמו שהחבר'ה אומרים, תזרום. לזרום, בדיוק. ניסיתי... להימנע מהמילה הזאת, אבל את יודעת, זה החבר'ה הכי טוב. תזרום עם השיחה. לגמרי, זאת המילה הנכונה. לזרום ולהיות אתה. אנחנו, אגב, חשוב לנו לציין שאנחנו מדברות על רעיון HR, אני כל אומרת HR, אני מתכוונת לרעיון אישיותי, שמתבצע גם בחברת ההייטק עצמה, ועוד לפני כן, הרבה פעמים אנחנו מזמנות אלינו למשרד, כמו כל חברת השמה שעוסקת בתחום ההייטק. גם אתם עושים, נניח, שני סוגי רעיונות, לא לכל המועמדים, כי זה באמת בלתי אפשרי, אבל אנחנו משתדלים כן לחלקם לעשות איזשהו רעיון מקדים. זה אומר מבחינת המועמד שהוא יעבור בתהליך 2 רעיונות לפחות. אז את יודעת, סליחה. בזמן שהוא עובר את הרעיון אצלנו במשרד, אנחנו באמת נראה איך הוא עובר אותו, ואם יש טיפים קטנים שהם לא ברמה של אופי, כי זה באמת דברים שקשה לשנות, אתה מי שאתה, אבל שפת גוף, נינוחות, פלישה למרחב, יש כל מיני דברים שאפשר לעבוד איתם. שפת גוף, חשוב מאוד. עכשיו, את יודעת, אנחנו בכל הנושאים מבררים מה צריך לעשות, אבל גם מעניין אותנו, ויש דברים, כמו שאמרת, שהם ספציפיים לכל אחד, אולי הם אישיים לכל אחד, אבל יש איזה טעויות כלליות שאפשר לעשות, ויש משהו שהייתם רוצות להגיד בעניין הזה של הרעיון האישיותי, ממה להימנע או מה לא לעשות? אני חושבת שמה שלימור אמרה קודם, זו דוגמה טובה. פלישה למרחב.
כשיושבים, כשיש שולחן באמצע ויושב מראיין ויושב מרואיין, ואז מרואיין שם את הידיים בצורה כזאת. וזה קורה, זה יכול לעומת זאת גם ככה להתחבא וזה, אל תעשה. או להתחבא, נכון. שב במקום, במרחב שלך, כמו שצריך, זקוף, תסתכל ישר בעיניים. נכון. כן? יש הרבה אנשים שלא מישירים מבט, הם מסתכלים על התקרה, על הקירות, זה דברים שמאוד קשה לעבוד עליהם, זה לא אומר, הטיפ הוא, אפשר לנסות ולהיות במודעות לאורך הרעיון, אבל... לפחות לא לעשות שגיאות גסות, תשמעי. אנחנו גופנית יכולים קצת להשתפר ולהשתנות בהתנהגות הגופנית שלנו. יש גם דברים מאוד מאוד, הייתי אומר, בוטים שאתה בוודאי לא תעשה, נכון? נכון, לגמרי. טוב, אתם מכירים הרבה מקרים שבהם אנשים באמת שהיו יחסית טובים, אבל בגלל העניין הזה נכשלו, שיפרתם אותם, והם אחרי זה הצליחו לשפר את זה? לצערנו, כן. יש הרבה מקרים כאלה, יש לנו דוגמאות גם אחרות של מועמדים שלא התאימו לסוג מסוים של חברות, אבל לסוג אחר של חברות הם כן התאימו ברמה האישיותית. טוב, תודה רבה לכם, באמת למדנו נושא חשוב, תודה למירב ולימור.